ירד, ירד בדרום ספרד ובפתח תקווה. לא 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 לא. יש לנו פה ברד, ברד יד. מה עושים עם הברד? שום דבר חוץ מלהעלות את מפלס המים. יאללה יאללה מים מים, עוד מעט הקיץ מגיע, נמלא את האגמים, את הכינרת ואפילו את ים המלח. הירדן מסוף מאחור, יאללה יאללה ברד, בוא בוא בוא. איזה יופי, איזה טופי, איזה...